יוסף בן חנה. יוסף בן חנה, כן. כן. למה הסיבה? כן. אז הגמרא למדה מכאן, הגמרא במגילת את זין למדה מכאן, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. מה לא? לא ידעתי אותך. בוא אסביר לך יותר. בוא תשמע הסבר יפה, יהיה לך הבנה גדולה. יש בשולחן ערוך, תשמע, בשולחן ערוך ביורה דעה כתוב בדעת מרן שאם יאספו, תקשיב טוב, אבל אם אספו כסף לתלמוד תורה ונזדמן להם מצוות פדיון שבויים, יהודי בסכנה, מה עושים? מה עושים? פודים את השבוי והתבטא לתלמוד תורה. הרי אמרת לי, גדול תלמוד תורה יותר מצד נפשות, קושיה גדולה, נכון? נו, מה עושים? או, אבל זה סותר דברי המרא, דברי הגמרא. הגמרא אמרה, גדול תלמוד תורה מצד נפשות. פה אתה אומר, לוקחים את הכסף של תלמוד תורה, מצילים את הנפש, והתלמוד תורה יתבטל. עוד שאלה, כדי שתבין טוב, אתה אומר גדול תלמוד תורה מכיבוד אביהם, שכל 14 שנה שהיה יוסף בבית שם ועבר, לא נתבע למה הוא לא קיבל את אביו ואת אמו. על ה-22 שנה שהוא לא היה בבית אביו ואמו, הוא נתבע שלא קיים את כיבוד אביהם, אבל באותה 14 שנה לא תבעו אותו, נכון? אז מה רואים? גדול תלמוד תורה מכיבוד אביהם. מצד שני, אם אתה יושב ולומד תורה, אבא שלך אומר לך, תעשה לי קוסטי. צריך לסגור את הגמרא, לעשות קוסטי לאבא. אז איפה אתה תלמוד תורה גדול מכיבוד אביהם? כיבוד אביהם גדול. התשובה על שתיהם אומר, התז בשם המהרש"ל, הוא אומר כך, ודאי בוודאי שכאשר אדם עוסק בתורה, ואביו מבקש ממנו דבר, הוא חייב להפסיק מלימודו כדי לקיים את כיבודה. ולמה? כי מצווה עוברת, ואי אפשר לה לעשות על ידי אחרים, אין מי שיעשה, אני מחויה לגמור סוגות הגמרא לעשות. אותו הדבר בפיקוח נפש. אם נזדמם מצד פיקוח נפש, זה דבר שאינו סובל דיחוי. ודאי, אפילו עוסק בדבר הכי גדול בעולם, יפסיק להציל נפש מישראל. אבל, כשאני אומר לך גדול תלמוד תורה מכיבוד אביהם, מה הכוונה? שני אנשים, אחד, היו לו אבא ואמא, וזיקו אותו כל יום במצוות כיבוד אביהם. בוא תיקח אותי, בוא תביא אותי, בוא תוליך אותי, בוא זה, בוא זה, בוא זה, והוא יתבטא מתורה. ויש לו אחד, יש אחד אחר, שאבא שלו לא הפריע לו. אז מי יותר גדול? זה שאבא שלו הפריע לו ואמר, בוא תכבד אותי, או זה שהיה פנוי לעסוק בתורה בלי שאבא שלו הפריע לו? מי יותר גדול משניהם? זה הכוונה. מי שמה? זה ברוך חז"ל אומרים, גדול תלמוד תורה יותר מכיבודיו. זה שיכל ללמוד בלי שום הפסקים בלימוד, הוא גדול יותר מזה שאבא שלו אמר לו, בוא תיקח אותי, בוא תביא אותי, בוא תוליך אותי. הוא עושה מצווה גדולה, הוא היה מוכרח להפסיק מלימודו לעזור לאבא שלו. אבל אם היה לומד באותם רגעים, הוא בדרגה יותר גבוהה. אולי החסדים לא גמרו לביטול תורה, הוא עשה חסדים גם בלי ביטול תורה. הוא יצטרך גם ללמוד וגם חסדים בלי לבטל תורה. כשאנחנו מדברים, אמר אביי בגמרא, אשרי, אם אמא שלי הייתה אומרת לי, לך תביא לי כותח
לא הייתי יוצא הבית. אם שאתה אומר לי, לך תקנה ולך תעשה ולך תביא, לא הייתי יוצא הבית. זה היה מפסיק לי את כוח הלימוד וכוח התורה שלי. הם אותם חכמים, קודם כל שם מדובר באופן מיוחד בבני עלי. אביי ורבה היו צאצאים של בני עלי. והם נגזר עליהם למות צעירים. ובגלל שהיה להם גזרה למות צעירים, היו צריכים לפעול לבטל את הגזרה. במה? כתוב, כי לא יכופר העוון הזה לכם, בזבח ובמנחה. אבל, דרשו מזה חז"ל, בזבח ובמנחה לא מתכפר, המתכפר הוא בתלמוד תורה ובגמילות חסדים. שני דברים שהם צריכים לעשות כדי לבטל את הגזרה, גם חסד וגם תורה. אז אביי, אחד מהם שעסק, מי זה עסק? אביי שעסק רק בתורה, זכה וחי 40 שנה. אביי שעסק בתורה ובגמיל חסדים, ביטל את הגזרה עוד יותר וחי 60 שנה. ואתה צודק שבן איש חיים מדייק יפה מאוד ואומר שהם היו צריכים לחיות 18 שנה. וכל מרבית ביתך ימותו אנשים, איש, זה בגיל 18. אז הוסיפו לו לרבה 22 שנה לעסק התורה, שיש בו 22 אותיות, נהיה 40. ועוד 30 שנה, אז לא, זה לא נכון. אז אביי חי 60. אביי חי 60 ורבה 40. אז לרבה הוסיפו לו 22 שנה בגלל התורה שעסק בה. שנייה. אביי הוסיפו לו 12 שנה על עסק התורה. למה? בכל התורה כולה קיים אליו, אביי ורבה, הלכה כרבה. חוץ משש מקומות שהלכה כאביי. עכשיו, את התורה לומדים בשני צורות, בבקיאות ובעיון. אז יש פה 6 כפול 2. בקיאות ועיון, 6 כפול 2, 12. 12 שהוסיפו לו על מה? על עסק התורה. ועוד 30 שנה על חסד. למה? המקובלים אומרים, כל נקודה, אני אומר בשם הבן איש חי. אני לא מעצמי, אני אגיד. הבן איש חי אומר, המקובלים אומרים, כל נקודה מהנקודות מורה על 10. חסד, כמה נקודות יש? הכל נקוד בסגול. סגול יש לו 3 נקודות. לכן, הוסיפו לו 30 שנה על מידת החסד. אז ודאי, כבר שאמר, כמו שאמר, היה להם גזרה למות צעירים. לבדל את הגזרה צריך שני דברים, גם חסד וגם תורה. אז הוא עסק רק בתורה. על כל פנים, זה מה שאמרנו, אמר המהרש"ל, ודאי ובוודאי, שאדם שעוסק בתורה, ומזדמנת לו מצווה עוברת, שאי אפשר על ידי אחרים, ודאי חייב להפסיק בלימודו כדי לקיים את המצווה. למה? גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. למה הוא לומד? כדי לקיים. אבל אם נעמיד שני אנשים אחד מול השני, האחד, כמו שאמרנו, היה לו אבא שביקש ממנו, תבוא איתי, תלך איתי, תיקח אותי, תביא אותי וכו' וכו', והוא שמע לכל אביו, כל מה שהוא עשה, בסדר, אין לו ברירה, הוא חייב לקיים מה שאבא שלו אומר. ולעומת יש אחד אחר שבאותו זמן אף אחד לא יטריד אותו. לא אמא שלו ולא אבא שלו, לא יטריד אותו, תבוא, תיקח, תלך, תעשה. מי ביניהם גדול יותר? זה שלא, שאחד ללמוד תורה. אותו דבר בעניין פיקוח נפש, עכשיו אני בא אליך. אותו דבר פיקוח נפש. אדם שישב ועסק בתורה, והזדמן לו מצווה של הצלת נפשות, הוא פסק מלימודו ועסק בהצלת נפשות כמו שהוא מחויב לעשות, הוא חייב להפסיק. ולעומת זה אותו אדם אחר באותו זמן לא הזדמן לו מצווה של פיקוח נפש, הוא עסק בתורה, מי משניהם גדול יותר? מי שלמד תורה, זה הכוונה. עכשיו הבנת? מי אומר לכם? אה? המהרש"ל. עוד פעם. בכבוד הבעיה, הבנת? זה אותו דבר. שניהם אותו רעיון.
מה אתה אומר? לא הבנתי. כיבוד אין דוחי שבת? לא. זה לא מדרש את כוח נפש. אחרי כל מה שאתה אומר, שפיקוח היא מצווה גדולה שאין למעלה ממנה. עם כל זה יש מצווה אחת גדולה עוד יותר. מה היא? מצווה תלמוד תורה. אבל כמו שאמרנו, אדם שעוסק בתורה, מה אתה אומר? מי לא מקיים? מי לא מקיים? מה אמרתי? אני אמרתי לא לקיים? ריבונו של עולם. אני אמרתי לא לקיים? לא נכון, אמרתי זה לא נכון. הגמרא אומרת, עוד פעם נחזור עוד פעם להגמרא. הגמרא אומרת, פסוק אחד אומר, פסוק אחד אומר, תקשיב, פסוק אחד אומר, כי כל וכל חפצים לא ישבו בה. מה זה כל חפצים? אפילו חפצי שמיים אינם שווים לדברי תורה. פסוק אחד אומר, וכל חפציך, רק חפצי האדם אינם שווים. חפצי שמיים מה השמעה? קודמים לדברי תורה. מה התשובה של הגמרא? כאן שאפשר למצווה לעשות על ידי אחר. אתה בבית יושב ולומד, ואחריך משחק בדמקה, כן? ואבא מבקש קוסטי, מי ילך אליו לקוסטי? מי שמשחק דמקה או מי שלומד תורה? מי שלומד תורה. כן? אבל יש מישהו אחר שיעשה תה. יש מישהו אחר שיעשה קוסטי. עכשיו, מה, זה בדיוק השאלה. מה יותר חשוב? לימוד תורה או כיבודיו? אם לימוד תורה קודם, והמצווה של הקוסטי יכול לעשות מישהו אחר, שהוא יעשה. הבנת את הרעיון? אבל כשאין מישהו אחרי, אני לבד בבית, אבא מבקש קוסטי, צריך להפסיק בלימוד. אפילו יוצא, אבא רוצה, בוא תקנה לי אוטו. אין בעיה, זה לוקח חצי יום, נכון? הוא יושב ולומד, עוסק בתורה, אין מישהו אחרי, הוא בן יחיד. אבא שלו אומר, בוא תיקח אותי לשוק, ייקח 3 שעות, אני יודע מה הוא רוצה, קניות לפורים. אין מה לעשות. צריך לבטל מלימודו. כדי לקיים מצוות כיבוד, כמו שאתה אמרת. מה אמרת? למה אדם לומד? כדי לקיים. אבל אם יש לו אח אחר, שהוא לא לומד, ויכול להגיד לאחר שילך, לא, אני אלך, אני אלך, כיבוד הבא יותר גדול. זה לא נכון, זה אסור. הוא מראה שמצוות אחרות חשובות מהתורה. כמו שמרן קודם בשולחן ערוך. יש שני אנשים, מכבדים שני אנשים, יש פה כהן ויש תמיד חכם. מכבדים את הכהן, את החכם, לברך ברכת המזון. הוא אומר, לא, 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 כהן, כהן. מה הוא עושה? הוא מבזה כתר תורה. כשהוא אומר, כהן חשוב ממני, הוא מבזה את הכתר תורה. אותו דבר. כשהחז"ל אומרים לך שמצווה תלמוד תורה גדולה מכל המצוות. ויש מי שיעשה את המצווה, והוא אומר, לא, אני רוצה את המצווה, אני מקדים. זה נקרא שהוא לא מקיים את מה שחז"ל אומרים, גדול תלמוד תורה מכיבוד אביהם. כשאין מישהו אחר, כשאי אפשר לדעת אחרים, כל מצווה בעולם שבאדם לחברו, חסד, כמו שאמרת, כל מצווה בעולם שבאדם לחברו, כשאי אפשר על ידי אחר, קודם לתלמוד תורה. אבל, לא אמרת, שתהיה בריא. אבל מי יקבל שכר יותר? מי שלמד באותו רגע או מי שעשה מצווה? לא, תלמוד תורה יקבל יותר. אני לא מבין, אני מדבר יידיש. מה אמרתי? ודאי שהוא חייב, אני מוכרח. הוא מוכרח. זה לא עונש. אבל אם היה באותו זמן לומד, היה לו שכר יותר גדול. זה עונש? זה נקרא שהענישו אותו? לא הענישו אותו. אמרו, תשמע, אם אתה לומד תורה, ואבא שלך מבקש דבר, או כל יהודי אחר מבקש עזרה, אתה יכול לעזור לו. ואין אחר שיעשה, אתה מצוי להפסיק את הלימוד, לעזור ליהודי. כל אדם שבקש עזרה, ואתה יכול לעזור ליהודי, כל חסד בעולם, שאתה יכול לעזור לבן אדם בחשבון תלמוד תורה, ואין אחר שיעשה, חייב זיק מלימודו כדי לעזור. אבל כשאתה בוא למדוד ולשקול את השכר של המצוות, ודאי ייתנו שכר יותר למי שהוא צריך, למי שיכל באותו זמן ללמוד תורה, ולא יצטרך באמצע לימודו להפסיק כדי לעזור מצוות אחרות. זה הכוונה. השם הכולל של לימוד תורה, זה שלומד קבלה, זה שלומד מוסר.
ודאי שיש דרגות, איזה שאלה? ודאי. אז זהו הקדוש שאומר שמי שלומד קבלה זה נשמת התורה. הוא תולה את זה יותר, הוא אומר יש עולם הבריאה, עולם העשייה, עולם היצירה, עולם האצילות. אז מי שלומד תורה זה בדרגה של עולם האצילות, לומד גמרא, לומד מקרא, לומד משנה, כל אחד יש לו דרגה שלו, כן. אבל הכל זה לימוד תורה. לא יודע, שהפסוק מינה אותו, הפסוק שנה אותו חמישי בסדר. קודם כל בפסוק שנו אותו חמישי. יש פסוק בדברי הימים שמנו אותו מספר חמש ברשימה. בהתחלה הוא היה ראשון. היה לו כבוד יותר גדול. כיבדו אותו פחות. מי פרצופים? מה פרצופים? מי עשה לו פרצופים? מי אמר שהרחיקו אותו? פרשו ממנו סנהדרין. פרשו ממנו סנהדרין. חפשו רב אחר. כן? כי הרב האחר יותר צלול ללמוד תורה. הוא טרוד בענייני המלכות. מרדכי נהיה טרוד בענייני המלכות. חיפשו רב אחר. שרב שהוא לא טרוד. זה הכל מה שאתה אמר. לא, חס ושלום, מה? כן. כמה אנשים? על פי ההלכה? אחד. שתי מנות לאיש אחד. שתי מנות לאיש אחד. ודאי. כן. איפה הגענו? כל דבר, מאכל ושתייה, הכל נקרא מנות. גם אוכל נקרא מנה וגם שתייה נקרא מנה. איפה? אתה הבנת ניסים? הכל בסדר? מה לא יודע? לא מקבל, אתה אומר. הבנת? לא מקבל. טוב, תשמע, זה אותו ויכוח, זה אותו ויכוח, אתה מקשיב? אומרת הגמרא דף למד ה' עמוד ב', למד ה' עמוד ב', חמש שעות מלמטה, אף אותם הקוטים אין להם תקנה אלא שריפה, כמן עזה לתניה. ושבית השוויו לרבות כנענים שבחוץ על הארץ, שאם חוזרים בתשובה, מקבלים אותם. כמן? כרבי שמעון. אומר רש"י, ושבית השוויו לרבות כנענים שבחוץ על הארץ, דקרא בחוץ על הכתיב, כי תצא למלחמה מארץ לחוץ על הארץ. ואחי תאים בספרי, כי תצא למלחמה במלחמת הרשות הקדום מדבר. דקי תצא משמע, כשתעלה עד אחד לצאת למלחמה, ושבית השוויו לרבות כנענים שבתוכה. בא כתוב להתיר כנענים שבחוץ על הארץ, ולקיים מהם מפתוח שלא יהיו בכלל, לא תחיה כל נשמה, דהי ושבית קרא יתר רהו. היה פה מחלוקת בין רבי יהודה ורבי שמעון. רבי יהודה דרש, והיו עמים משרפות ציד. דהיינו, למה נענשו הגויים הזה שהם לא למדו מהסיד את התורה? אמרנו שהם מורחים את הסיד על האבנים, היה אפשר לקלף את זה וללמוד את התורה, הם לא למדו. זה אמר רבי יהודה, רבי שמעון מה אמר? זה אמר רבי שמעון, רבי יהודה מה אמר? והיו עמים משרפות סיד כסיד, מה הסיד אין לו תקנה? אלא אף אותם הקוטים, אין להם תקנה אל השפה, דהיינו הכנענים שבארץ ישראל, אין להם תקנה אל השפה, משמע שאין שום אופן שמותר להחזיק כנעני בארץ ישראל. אבל פה ראינו ברייתא שאומרת, שאם יוצאים למלחמה ולוקחים עבדים בשבי, מותר לקיים אותם. אם לא, אם הוא לא עבד שלך, נאמר לא תחיה כל נשמה, לקחת בתור עבד מותר לקיים אותו.
זה לא כמו רבי יהודה, שלפי רבי יהודה אמרנו אין להם תקנה. כן, עכשיו ראש העמוד בדף למד וו. כן. למד וו עמוד א', בראש העמוד. כן. מה זה, מה? לא, לא תחיה כל נשמה כתוב. לא, תחיה כל נשמה. נכון. מי אמר שמקבלים? מי אמר שמקבלים? אני שמעתי לשאלה הזו, הרבה מדברים לשאלה הזו. אם כבר התגייר מעצמו, אם התגייר מעצמו שהסתיר את הזהות שלו, תראה את השפות. תראו את השפות. תימה. תימה. תוספות לרבות כנעים שבחוץ על הארץ. תימה, איך קיבלו על הרחב שהרי היא הייתה מכנעני שבתוכה. כדאית בספרי פרשת בעלותך. ומה אם מי שהייתה מעם שנאמר בו, לא תחיה כל נשמה, עד שקרבה עצמה כך, קרבה המקום. והרחב כאלה. ואמרי הנמי במגילה, שרחב התגיירה והתחתן איתה מיהושע. ואחר משמע שכל מה שאמרנו, שאפשר לקבל גרים זה רק בחוץ על הארץ. אבל בארץ ישראל, לא. דקנענים שבתוכה את דברי הכל, אין מקבלים אותם. זה השאלה. לא, תחיה כל נשמה, זה גם על הנשים? למה לא? כל נשמה. כל נשמה משמע. עונה התוספות, ושמע על פי הדיבור היה. הייתה הוראה מהקדוש ברוך הוא לקבל את רחב. מי קיבל את ההוראה? מתי ראים את ההוראה? לא יודע. רחב מה הייתה? מה זה של המלא? הייתה מהכנענים שבארץ ישראל. כל יושבי כנען הצטווינו לאבד אותם. ומה הם היו? הם המלכים? לא. על כל שבעה עממים בארץ ישראל נאמר, לא תחיה כל נשמה, חוץ מעמלק. מה הסיבה לכנענים שלא תחיה? כי עובדי עבודה זרה. אמר הקדוש ברוך הוא. כן. השם יתברך בא לתת לעם ישראל את ארץ ישראל. הוא אומר להם, אל תשאירו שום אחד בארץ ישראל. זה המקום שלכם. מי שרוצה יברח, יברח. מי שרוצה יישאר, תהרגו אותו. למה? פה יחתיר אותך לי. לא תחיה כל נשמה. והיה אשר תותירו מהם, אם תשאירו מהם, לסיקים בעיניכם ולצנים בצדיכם וצרו אתכם על הארץ שאתם יושבים בה. ציווה השם יתברך להעמיד כל יושבי הארץ, לא להשאיר אף אחד. זה הסיפור של הגבעונים שבאו מגבעון שהייתה בארץ ישראל, והם התחפשו כאילו באו ממדינה רחוקה. אמרו ליהושע שבאנו ממקום רחוק. אבל כל יושבי ארץ ישראל, התורה הציוותה להרוג את כולם, כולם עובדי עבודה זרה, וזה ארץ שלנו, של עם ישראל. ולכן אסור לנו לשבת בתוכם כדי שלא יחטיא אותנו. מה זה גר תושב? גר שבא להתגייר וקיבל על עצמו לא לעבוד עבודה זרה, מותר להושיב אותו בינינו. זה נקרא גר תושב. אבל אם הוא לא מקבל עצמו שלא לעבוד עבודה זרה, אסור להחזיק אותו בארץ ישראל, צריך להמית אותו. כן. נו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. טוב, רגע, תן לי רגע לענות. אם היא אישה צדק, רגע, שנייה אחת. בועז התחתן עם רות. ואת מי הביא לעולם? את דוד המלך. למה עוד אישה שאלה הכי מעניינת? מלך ישראל. רגע, רגע, תן לי לגמור. תן לי רגע לגמור. אני שואל את השאלה. לא, זה עצמו. בוא נלך לשאלה אחרת. שאלה אחרת. דוד המלך, רגל רביעי במרכבה. הסבתא שלו מואביה. שהתורה אמרה עליהם, לא יבוא מואבי בקהל השם. ואיך אתה מבין את זה?
לא. אבל אני שואל שאלה, איך הוא ראוי להיות כזה בעל מדרגה גבוהה? אם יש לו גדול סבתא. אלא עד רבה, משם אתה לומד. משם אתה לומד שגויה, שהייתה גויה, ועזבה את כל הטומאה, אבל לעם ישראל היא במדרגה גבוהה מאוד. יש פרשה בתורה על יתרו. מה יתרו היה? קומר, כל העבודה זרה ברוך שבעולם עבד. כשבא קומר, שבת כל העבודה שבעולם ואומר, ברוך השם מכל האלוקים. ובריך הזה אומרים, מה זה מכל האלוקים? שהוא אהבה את כל העבודות זרות שבעולם, עזב את הכל, אומר, אין כמו האלוקים. זה כדי שם שמיים ברבים. זכה להיות מי? חמיב של משה רבנו. מה אתה רוצה? יש לך דבר יותר גדול מזה? סבתא של דוד מלך ישראל, מואביה, כשהיא עוזבת את הטומאה ובאה לקדושה, אז הפוך, אין לך כניעה לסתרה אחרה יותר מדבר כזה. אין דבר כזה בעולם. אישה כזו גדולה, היה בדורנו המנהיג שאין תור הכרתה, הרב רבי עמרם בלוי, לקח גיורת, מה אתה רוצה? הייתה גוי, אמר, חסר לך שידוכים אחרים? לקח גיורת. היא הייתה צדקת גדולה. עשתה המון פעולות לעם ישראל, עשתה הרבה דברים גדולים, הייתה אישה גדולה מאוד. העניין משהו שאל, מה זה אישה זונת וגבר נתן? בסדר, בסדר, אני לא, זה עוד, תשמע, יש כך, אני שואל שאלה, בלי להגיע לזה, בסדר, סתם הוא שאל שאלה, אין שידוך בעם ישראל, למה לקח גויה? לא תכנס לזה, למה לקח גויה? זה מה שאני אומר. גויה שעזבה את הרע וחזרה לעם ישראל. תשמע, מה היה? טוב, הצילה יהודים, מה אתה רוצה? מי שמציל יהודים, זה סוג גדולה. הצילה חוסר ברירה, לא, אבל לא, קודם כל היא הצילה, אחר כך הבטיחו לה. קודם כל היא הצילה, היא באה לקראתם, היא הכביעה אותם, מה? עשתה דבר מסוכן מאוד. אחר כך, אחרי שהיא עשתה כזה מסירות נפש, אז הבטיחו לה שהיא תנצל. ואתה רואה שמזה גלגלה את העניין, שהיא חזרה בתשובה והתגיירה. כן. הושע, הושע. סליחה, הושע. אז מה? טוב, בסדר. לכל דבר יש הסבר. לכל דבר. טוב, נמשיך, נמשיך. בואו רואה כמה ניסים נעשו באותו היום. עברו ישראל את הירדן, ובאו להר גריזים ולהר עיבל. יתר מ-60 מיל. ואין כל בריאה יכולה לעמוד בפניהם. וכל העומד בפניהם מיד נתרז, שנאמר, את אמתי אשלח לפניך ועמודי את כל העם שתבוא בהם. הוא אומר, תיפול עליהם אמת הרפחת עד יבוא ממך השם, זו ביאה ראשונה. עד יבוא מסגנת זו ביאה שנייה. אז מה הוא אומר כאן? בוא תראה כמה ניסים נעשו ישראל באותו יום שעברו את הירדן. ובאו להר גריזים ולהר עיבל. יותר מ-60 מיל. זה הנס עצמו שעברו יותר מ-60 מיל. ואין כל בריאה יכולה לעמוד בפניהם. כולם, כן. וכל מי שניסה לכם איתם לכם בפניהם. בכל העומד בפניהם מיד נתרז. שנאמר, את אמתי אשר לפניך והמותי את כולם שתבוא בהם. ואומר, עכשיו עוד דבר שנוגע לעתיד לבוא. ותיפול, לא עתיד לבוא, סליחה, לגאולה השנייה. תיפול עליהם אמת הרפחת עד יעבור עמך השם. עד יבוא זוגנית, עד יבוא עמך השם, זו ביה הראשונה שצאו ממצרים ובאו לארץ ישראל. עד יבוא עמך זוגנית, זו ביה השנייה. אמור מעתה,
ראויים היו ישראל לעשות להם נס בביאה שנייה כביאה ראשונה, כשבאו בזמן עזרא הסופר, אלא שגרם החטא. ביאה שנייה בימי עזרא, אומר רש"י, לעשות להם נס לעלות בזרוע והם משתעבדים למלכות. אלא שגם חטאם של ישראל בימי בית ראשון נגזר עליהם שלא יעלו אלא ברשות דכתיב, מי בכה מכל עמו ויעל. היו צריכים לבוא לרכש מלך פרס לבנות בית השני. אחרי כן הביאו את האבנים, כשבו את הירדן ביום י' ניסן, ובנו את המזבח. עכשיו כל הפרק האחרון, כל הפרק האחרון יש לו קשר לסוטה בנקודה אחת. הסוטה צריכה לומר את המילים, הכהן מדבר איתה ואומר אם וכו' וכו', כל התנאי והעלה ייתן השם אותך, כל זה באיזה לשון הוא אומר, בשון הקודש או בכל שפה. אז אמרנו איך נאמר פרשת סוטה, מזה בא לנו לכל ענייני התורה כולה, כל מקום שיש איזו אמירה. והפרק הזה איך מתחיל, אלו נאמרים בכל לשון, פרשת סוטה, וידוי מעשר, קריאת שמע, תפילה, ברכת המזון, שבועת העדות, שבועת הפיקדון, לוקחים אותה עכשיו טיול לכל התורה כולה. ולא נאמרים בשון הקודש, מקרא ביקורים, חליצה, ברכת כהנים, פרשת המלך, עגלה ערופה, משוער מלחמה. ועד עכשיו מכאן ואילך אנחנו כל הזמן דנים בכל העניינים שהיו קשורים לפרשיות הללו. אנחנו התחלנו על ברכות וכללות שבהר גזים בהר עיבל, ולכן הגענו לסיפור הזה שזה היה מתי? ביום שעברו את הירדן והגיעו לארץ ישראל והגיעו להר גזים ולהר עיבל. נס, הנס לא שואלים איך. נס, לא שואלים איך. אין דבר אחר חוץ מנס. סיפר לי, שמעתי ממרצה אחד, הוא לא מרצה, הוא בא להגיד שיעור על עניין הפיתם של האתרוג, זה היה לפני סוכות. הפיתם של האתרוג, שיש אומרים שלתימנים אין פיתם ולמרוקאים יש פיתם. הוא אומר, זה לא נכון, כל אתרוג בעולם היה לו פיתם. כשהתימנים הפיתם נופל, ושל המרוקאים הוא לא נופל. זה כל ההבדל. אבל אין דבר כעולם, אין פרי בעולם שאין לו פיתם. על כל פנים, הוא נתן נאום שלם, איך זה עובד הפיתם, איך מתחיל בכלל לצמוח פרי. בהתחלה יש כזה עמוד, העמוד הזה נשאר עד הסוף, זה הפיתם. וממנו יוצא פרחים, ומהפרחים יוצא אבקה, והאבקה יש שם זרעים, והזרעים נופלים על הזה, ואז בזה נוצר פרי. עכשיו, מי מפיל את האבקה על הזרעים? תמיד צריך שיהיה איזשהו בעל חי, או זבובים, או יתושים, או פרפרים. ויש להם ימים מסוימים שהאבקה נמצאת. אם בימים האלה באו הפרפרים, הפילו את האבקה לזרעים ונתפס, אז יהיה פרי. אם לא, לא. ככה מרצה החילוני עומד מדבר ומתאר תיאור פלאי, איך כל פרח בעולם, איך כל פרי בעולם, השם ברא לו פרח, מהפרח נהיה פרי. כן, אבל הוא מתאר לך את זה כל כך יפה. אחר כך שואל אותו מישהו, מי עושה כל זה? מי עושה את זה? אומר, תראה, מי שבא לאמונה יש לו תשובה. מי שלא בא לאמונה אין לו תשובה. אין לו תשובה, גם הוא אמר. מה זאת אומרת? הוא בעצמו מודה, אין תשובה אחרת, יש אחת. בורא עולם. זה יש בורא עולם. אז דבר שהוא, וזה נס, לא נס, הוא אומר, יש לו כמה ימים ספורים. אם בימים האלה באו הפרפרים, או זבובים, או יתושים, נתפס. לא באו, לא נהיה פרי. זאת אומרת, יש איזה מישהו שמפעיל את הבריאה, שיבוא בדיוק בימים האלה, יתושים, פרפרים. נכון? טוב, אז זה דרך הנהגת השם. גם בתמר ככה, רבי, אני הבנתי. אה? נכון? מישהו אמר לי בשבוע האחרון, דבר שאף פעם לא שמעתי בחיים, אולי אתם שמעתם, אמר לי, אם רוצים שהאבוקדו לא ישחיר, שמים את הגרעין במים.
מה הקשר בין הגרעין לאבוקדו? רוצה את הגרעין לאבוקדו? הוא אומר לא, את הגרעין לבד. את הגרעין לבד תשים במים, האבוקדו לא ישחיר. טוב. אני לא בדקתי, כך סיפרו לי. הנה, הוא מספר שלמה. זה לא נס? לא מקרר, כן מקרר. לקחת את הגרעין מהאבוקדו. שמת אותו בתוך מים. האבוקדו שימצא באוסטרליה לא ישחיר. לקחת אותו במטוס לאמריקה, אם הגרעין נשאר פה בארץ ישראל בתוך המים, האבוקדו לא ישחיר. מה אני מדבר? טוב. אחר כך הביאו את האבנים ובנו את המזבח וסדו בסיד וכתבו עליו את כל דברי התורה ב-70 לשון שנאמר באר היטב. איפה במילה היטב יש רמז ל-70 לשון? איפה במילה היטב יש רמז ל-70 לשון? אומר בעל התורים, שימו לב פלא פלאים. אתם יודעים שבעל התורים חיבר את החיבור שלו, שלח אותו משלוח מנות לאבא שלו. כל החיבור של בעל התורים זה היה משלוח מנות שהוא שלח לאביו. אז אומר, מה זה היטב? שימו לב. היי, היי יוד, היי יוד תת, היי יוד תת בית, כמניין 70. תיקח היי, היי יוד, זה כבר 20. היי יוד תת, ביחד, תחבר את הקוד, יהיה לך, תחשבן, תגיע ל-70. אז אם כן, נרמס פה בער היטב, 70 לשון. והעלו עולות ושלמים, ואכלו ושתו ושמחו, וברכו וקיללו. מה זה ברכו וקיללו? אמרו את הברכות בהר גריזים, תקלות בהר עיבל. אחר כך קיפלו את האבנים, ובאו ולנו בגלגל שנאמר, והעברתם אותם עמכם, והנחתם אותם במלון. יכול בכל מלון ומלון, תמוד אמר, אשר תלינו בו הלילה. הוא כתיב, ואת 12 האבנים האלה אשר לקחו. מה האחרונים לקחו, כן? עכשיו דבר מעניין מאוד. היום צריך נשק גדול בשביל להילחם במלחמות, מביאים אותו מאמריקה, כל טיל עולה כך וכך, סיפורים, עניינים. עם ישראל יצאו ממצרים, באו לארץ ישראל, בלי נשק, בלי מטוסים, בלי שום דבר, הולכים להילחם עם 31 מלכים. מה הנשק שהביאו איתם? מי הוא הנשק הגדול שאיתו הם נלחמו? אומרת הגמרא, תראו מה אומרת הגמרא עכשיו. טענה, צירעה לא עברה עמהם. ולא? והכתיב, ושלחתי את הצירעה לפניך. שם בך אומר, כשאתם תלכו לכם בארץ ישראל, יהיה לכם נשק אחד. מהו? הצירעה. הצירעה היא תלחם לכם את כל המלחמות. פה אתה אומר, שהצירעה לא עברה עמהם. אמר בשביל בן לקיש, כן, לא צריך שתעבור עמהם. אלא, על שפת הירדן עמדה, מעבר הירדן, בחוץ לארץ, וזרקה בהם, במי? בכל הכנענים שבארץ זרה, זרקה בהם מרה, ושימאה את עיניהם מלמעלה, וסיר הסתן מלמטה. זהו, זה הנשק. כולן יהיו סומים ומסורסים. כן? וזה שמה הפסוק שנאמר. אומר הקדוש ברוך הוא ואנוכי, השמדתי את האמורי מפניהם, אשר כגובה הארזים גובהו, זה היה האמורי, וחסונו כאלונים, הוא לא היה סתם אנשים פשוטים, אף על פיכם להשמיד פריו ממעל ושורשיו מתחת. לפי דעה אחת, לא עברה הצירה עמהם, אלא עמדה מעבר הירדן, ומשם היא שלחה את הארץ שלה, שלחה בהם מרה. כן. פריו ממעל זה עיניו
שורשה מתחת זה הסירוס. כן. הפפה אמר, שתי צרעות היו. אחת של משה ואחת של יהושע. היה שתי צרעות, גם משה עשה מלחמות וגם יהושע. של משה לא עבר את הירדן, כי משה עצמו לא עבר את הירדן, לכן, אז זה אמר, הברייתא אמרה, תנא צירא לא עברה עמהם. אבל יהושע שכן עבר את הירדן, ונכנס לארץ ישראל, הוא כן העביר אותו את הנשק הזה שנקרא הצירעה, והצירעה הזו, הצירעה הזו היא שהשתמשה, היא ששימשה אותם כנשק החזק ביותר בעולם. לא, לא כתוב העביר, למה? אני מדבר בשביל שלי. אתה אומר, הצירה לא עברה עמהם. כך אמרה הברייתא. אומר, זו הצירה של משה רבנו. אבל הצירה שלה בזמן יהושע כן עברה עמהם. ובזה, השם ברך סדר את המלחמה, יחד עם כל האמוריים שהיו בארץ ישראל. זה שמה הפסוק. איך אומר הפסוק עוד פעם? אנוכי השמדתי את האמוריים מפניכם. אשר כגובה הארזים גובו, וחסנו כאלונים, והשמיד פריו ממעל, ושורשיו מתחת. הצירה הזאת קיימת עד היום? בכמה קדו את הצירה הזאת? באמריקאים. באמריקאים. פילי פלאים. כן. עכשיו ממשיכים אנחנו בעניין הקללות והברכות שבהר גזים ובהר עיבל. שישה שבטים עלו להר גזים, ושאל להר עיבל. הפסוק אומר כך, שימו לב. וכל ישראל וזקניו ושוטרים ושופטיו עומדים מזה ומזה לארון נגד הכהנים הלוויים. נושא אהרון ברית השם כגר כאזרח. אז כל עם ישראל עומדים מסביב אהרון. חציו אל מול הר גריזים. והחציו אל מול הר עיבל. כאשר ציווה משה עבד אדוני לברך את העם ישראל בראשונה. שואלת הגמרא, מהי והחציו? כשאתה מדבר עברית, מה אתה אומר? חציו וחציו. מה זה והחציו? מה זה הידיעה? הנה, אני קורא רש"י. מהי והחציו? ביהושע הרי כתיב. בה יקרא דמתנין בכל ישראל. למה אני מכתב והחציו? מה שמע? או חציו המיוחד, או הנזקה במקום אחר. זאת אומרת, הידיעה זה או חצי המיוחד, מיוחד במשהו, או שכבר הוזכה במקום אחר. על איזה חצי מדברים? מה מיוחד בחצי השני? אמר רב כהנא, כדרך שחלוקים כאן, כך חלוקים באבני אפוד. רש"י, כדרך שחלוקים השבטים בהר גריזים והר עיבל, כדכתיב, אלה יעמדו לברך את העם על הר גריזים ואלה על הר עיבל. מה כתוב שם? אני קורא את הפסוק. יש לכם את זה פה לפניכם בגמרא, שתי שורות מלמטה, אות י' א' בפסוקים. אלה יעמדו לברך את העם על הר גריזים, שמעון ולוי ויהודה, ויששכר ויוסף ובנימין. ולהר עיבל, ראובן, גד ואשר, וזבולון, דן ונפתלי. אז מה מתרץ? מה זה החציו? כמו החלוקה שהייתה באבני החושן, היו שני אבנים על כתפות האפוד. שישה משמותם עליה בין האחד, חוץ מהחושן שהיה 12 שבטים, 12 אבנים, על כל אבן שבט אחד, היה עוד שני אבנים על כתפות האפוד. שישה על האבן האחד, שישה על האבן השנית. זאת אומרת, כמו החלוקה שנחלקו בחושן, כך נחלקו בהר גריזים והר עיבל. אני קורא רש"י, כדי שחלוקים השבטים בהר גריזים והר עיבל. כך חלוקים באבני אפוד, שאמור בהם שישה משבותם. הנך שישה דהר גריזים כתובים על האחת, ודהר עיבל על השנית. זהו והחציו, אותו חציו החקוק באחת מן האבנים, היה עומד מול הר גריזים והר עיבל. למה הוא צריך
לחלק את הכללה שם בפה, למה? אם הבורא עולם רוצה להסביר, נצטרך שמו להסביר את העניין, למה לא להסביר אותו מקום? בשביל מה לחלק את המגזי והעבס? שאלה טובה מאוד. אני יש לי שאלה יותר טובה. לא מסכנים השישה האלו שמונים על הכללה? למה בחרת בהם בכללה ואלה בברכה? זה קושיה יותר גדולה, שתמיד אני מתקשה. זה קושיה גדולה מאוד. למה הם ממונים על הברכה ואלה על הכללה? לא יודע. אבל התשובה תמיד היא תהיה אותה תשובה. מיני ומנח התכנס עילאה. משני הדברים ביחד מתעלה שמו של הקדוש ברוך הוא. גם מכוח הכללה שאדם נמנע ובורח מן החטא, כמו שחז"ל אומרים, וירא השם את כל אשר עשה והנה טוב, זה יצר טוב. טוב מאוד, זה יצר רע. הידי שיש צרה בעולם ואדם גובר עליו, אז הוא בא לידי קיום המצוות. בא לידי בשכר. אותו דבר, הידי הכללות, כשיש כללות, אדם ירא מלאכתו. אם לא היה כללות, רק... אם לא היה... מה? למה זה צריך לתפוס של מינות? טוב, אז אני אומר, זה לא נקרא שאתה מאכזב את אלו שמונים על הכללה. אדרבה, גם מהכללה יוצא דבר טוב. מה לא תעשה? אומר הגאון מווילנה... אומר הגאון מווילנה, יש לנו שי עולמות. הוא אומר, העשר עולמות מקבלים המצוות, עשה. והשין עולמות, המצוות לא תעשה. על הלווים, שאדם נמנע מן החטא, זה מביא אותו לידי שכר הרבה יותר גדול. זה לא נקרא שזה צד הרע, זה צד הטוב, זה מביא את האדם לקיים את המצוות, לברוח מן החטא. מסופר בגמרא, שרב הונא היה הולך לבית הדין, היה אומר, אפיקו לי מנה חנותיי. תוציאו לי כלי החנות שלי. מה זה כלי החנות שלנו בבית הדין? מקל למכת מרדות, ורצועה למלכות, דאורייתא, שופר לנידוי, וסנדל לחליצה. ראיתי בספר סידורו של שבת, הוא שואל, מה זה יפה לבוא לבית הדין, אתה רואה, תלוי מקל ורצועה, אתה רואה לך היום בבית משפט, יש לך דגל ישראל, יש סמל המדינה, יש כיסאות מרופדים, וילונות, הכל יפה. פה אתה תולה, שם אתה מקל. אז הוא אומר, או, יפה מאוד. הוא אומר משל, יש שני סוגים של אנשים. יש אדם, יש לו 12 ילדים בלי עין הרע, יושב לשולחן בליל שבת, רוצה שיהיה סדר, מה הוא עושה? מביא מקל, שם לידו. מישהי יזוז, כך הוא מאיים. יש אבא נחמד, בא עם הילדים, צוחק וזה וזה וזה, פתאום אחרי שעולה לו העצבים, זה קופץ מכאן, זה משם, הוא מוציא מקל, אבל הוא משתמש בו. הראשון לא משתמש בו, אף פעם לא משתמש בו. השני משתמש בו. כשאתה שם את המקל, זה מונע שאדם לבוא ידחת. רגע זה מתרד השאלה שאני שאלתי. למה אלה ממונים על הכלל ועל הברכה? מה שאתה שאלת, אין לי תשובה. למה בכלל חיכו את זה לשניים? תגיד, הכל יהיו, כל ה-12 הם ממונים גם על זה וגם על זה. לא יודע. לא יודע באמת. טוב, על כל פנים, זה מה שאמרנו. מה זה והחצו בהידיעה? החלוקה שהייתה בה, אבני החושן, היא הייתה חלוקה גם כן בה, הר גריזים והר עבל. מקשה הגמרא קושיה, מי טיבה, שתי אבנים טובות היו לכהן גדול על כתפיו, אחת מכאן ואחת מכאן, ושמות 12 שבטים כתוב עליהם, שישה על אבן זו ושישה על אבן זו, שנאמר, שישה משמותם על אבן האחת, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנית כתולדותם. עכשיו, הגמרא מדייקת, שימו לב. שישה על האבן האחת, ואת שמות, השם יותר על האבן השנית כתולדותם.
הוא דורש שנייה כתולדותם, ולא ראשונה כתולדותם, מפני שיהודה מוקדם. אומר רש"י, כתולדותם, כסדר דלתם. איפה? בשנייה. שישה האחרונים כסדרן. גד, אשר, יששכר וזבולון, יוסף ובנימין, זהו סדר דלתם. בשער השני יכתבו בא בסדר אחר. יהודה, ראובן, שמעון, לוי, דן ונפתלי כסדר דלתם חוץ מיהודה. זאת אומרת כך, איך היו סדר הלידתם? בהתחלה לאה ילדה ראובן, שמעון, לוי ויהודה. פסקה מלדת, ילדה בלהה את דן ונפתלי. אחר כך זלפה גד ואשר. אחר כך, עוד פעם ילדה לאה, יששכר וזבולון. בסוף יוסף ובנימין. אז אומר, האבן השנית כתולדותם. איך כתולדותם? גד אשר, יששכר וזבולון, דן ונפתלי. עזרא, יוסף ובנימין. כן, אמרנו, גד אשר זלפה. אחר כך ילדה עוד פעם יששכר וזבולון, יוסף ובנימין. אבל האבן הראשונה לא הייתה כסדרן. למה? כי כתבו את יהודה ראשון. יהודה לא הולד ראשון. יהודה היה רביעי. שמו אותו ראשון כיוון שהוא מלך. אז כן, זו הביתה אומרת שזה היה לו כתולדותם. עכשיו בואו ניקח את הרשימה של הר גריזים והר עיבל. תשימו לב. על הר גריזים עמד שמעון, לוי ויהודה, ויששכר, ויוסף ובנימין. זה מתאים לאבנים. ובשני, ראובן, גד ואשר, וזבולון, דן ונפתלי. אין שום קשר בין הסדר. אז זו הקושייה. תירוץ מחר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אמן. אמן יהא שמי רבם ברך לעולם ולעל מעמד בך וישתבח ויתפאר ויתרומם מסביב לזה ותמצביחו. אמן. אמן. המחה מקום יתב יחוס ויחמור בכם שם הטוב אברהם בן אסתר רוח השם תניחם גדם וכן ירצו בן אסתר וכן ירצו בן אסתר וכן ירצו בן אמן.